המוזיקה. אבל יש משהו נורא מעניין בניסיון לחקור מה היה קודם ומאיפה המפץ הגדול הזה נולד. והמפץ הזה קשור להמון המון תהליכים שעברו על בריטניה, גם על אמריקה כמובן, מכיוון שכל הזמן נוצר קשר, ממלחמת העולם השנייה בעצם נוצר קשר ישיר בין בריטניה, בין הממלכה המאוחדת, לבין ארצות הברית. וזה כבר לא היה משהו שנוצר בתוך גטאות תרבותיים מסוימים, בדברים שהם היו מאוד מאוד אנגלים, החלו לעבור שינויים כתוצאה מהחשיפה הגדולה מאוד לתרבות האמריקאית. אז אם אנחנו הולכים בעצם ל-1945, אנגליה מלקקת את פצעי המלחמה, מנסה להשתקם. מישהו מכם היה פעם בליברפול? תרימו יד רק שאני... אז נסתם, כל מי שהיה בליברפול ומי שראה סרטים שנוצרו בליברפול, בוודאי זוכר את הפגעים העצומים בעיר עצמה במהלך המלחמה. אני הייתי שם לפני שנתיים, עשיתי מין סיור שורשים מסוים לשתי הבנות שלי, שמאוד אוהבות את הביטלס, ושתיהן די קטנות, והיה לי חשוב מאוד להראות להן את המקום שבו זה צמח, להראות להן את הפלא הזה. איך 4 בחורים מעיר לא מרכזית, לא לונדון, לא ניו יורק, לא פריז, ליברפול עדיין לא הייתה עיר מרכזית כפי שהפכה להיות בעקבות המפץ הזה של הביטלס. איך זה קרה בעצם? כי באמת כשמגיעים למקום ועושים את הסיור המאוד מעניין בעיר העתיקה ורואים איפה הם גרו, והמדריכה אומרת, כאן גרה הדודה של ג'ון לנון, וכאן ממש מרחק כמה מטרים היה הבית שבו פול גדל והתייתם מאמו, וכאן ג'ורג' וכאן המתופף הראשון, ואז רואים שהכל קרה ברדיוס מאוד מאוד קטן. ובעיניי זה תמיד היה נס, איך ממקום מסוים, לאו דווקא מרכזי, משכונה מאוד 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 ספציפית, באו 4 בחורים ולמעשה שינו את כל מה שאנחנו מכירים על תרבות, ואני לא מדבר רק על מוזיקה, כיוון שהביטלס שינו לחלוטין את כל התפיסה של תעשיית המוזיקה ותעשיית התרבות וצריכת האומנות בעולם. אז הדבר הזה, להסתובב בליברפול ולראות את זה בעיניים, הוא מאוד מאוד מרשים. אבל אחד הדברים שבאמת לחדו את עיניי מיד, אם מדברים קצת על הרקע, זה להבין איך הם גדלו, בתוך מה. ויש את הכניסה הזו לעיר, שבה רואים את הבניינים שעדיין, יש שכונות שלמות שעדיין נותרו עם הצלקות האלה של מלחמת העולם השנייה. גם ליברפול ספגה המון הפצצות, ויש המון המון בתים מחוררים ונטושים ומתפרקים ומפוררים.